מה הייתם עושים לו נאסר עליכם לנוע ברחוב הראשי בעירכם? התרחיש הדמיוני והבלתי נתפס לרובנו מהווה מציאות עבור תושבי חברון הפלסטינים. רחוב השוהדה, שהיה ציר מרכזי ותוסס בעיר, נחסם משנת 2000 לתנועת פלסטינים, אפילו לאלה שמתגוררים בו. כניסה למורשים בלבד, בכתבה הבאה. לא, לא מדובר ביום שבת, ואפילו לא ביום כיפור. כך נראה יום חול ברחוב השוהדה בעיר חברון. הרחוב ששימש עד לפני יותר מעשור כעורק מרכזי בלב העיר, נהפך לשומם. אסור לך לקנות. למה? זה החוקי. לא יכול להביא לך לעבור. פלסטינאים לא עובד. פלסטינאים לא... לפי החוק אני לא יכול להביא לך. האנטיפאדה השנייה חיזקה את מדיניות ההפרדה שהנהיגה ישראל בין הפלסטינים למתנחלים, שבשיאה הגיעה לסגירת רחוב השוהדה בפני פלסטינים. נחולנו נפוט מהמשמוע, אנו אני כמת גאי תבחר לשאר השוהדה. מייזוני מלמלמה قبل ما يعرف يشوف هويتي وانا فلسطيني فمنعني. עד לסגירתו, שימש רחוב השוהדה כעורק מרכזי בחברון. חיבר את מרכז העיר עם שאר השכונות וסיפק שירותים עירוניים חיוניים, כמו תחבורה ציבורית, שוק מרכזי ומספר מבתי הספר הוותיקים בעיר. هذا المحل بيكون ان المحل هذا طبعا المحل هذا سكرته اسرائيل من 2002 كنا نشتغل فيه ادوات منزليه اللي هي الازاز فبعد ما سكرته اسرائيل المستوطنين رموا عليه كمان مادي حرق وحرقوه بالكامل המציאות הבלתי נסבלת גרמה לפלסטינים רבים לעזוב את המקום. כיום מעל ל-1,000 יחידות דיור פלסטיניות עומדות ריקות וקרוב ל-2,000 חנויות ננטשו. מעט המשפחות שנשארו ברחוב נאלצות לעבור בידוק קפדני בכל פעם שהן נכנסות אליו. الجندي اذا بدك تفوت انا ست كبيره طب ما فيش فيها شيء انت شايفني انا فوتت هلا فوتت على بيته وهلا طلعت لا فوتي ارجعي ايش زمر منك شو اللي معك بنتي نفس الشيء على المحصوم شنطه المدرسه فيش فيها شيء بدها تتعرض للتفتيش رايحه جايه رايحه جايه 3-4 مرات في البوابه هذا الشيء بده يقنا كثير هون احيانا الجندي قبالنا النقطه الثانيه ممكن ندها عليك ولك تعي شو حامل الأغراض طب ما نتفتشت تفتشت على الكونتينر ما فيش داعي أتفتش شون باب الدار מצד כל המגבלות שחונקות את הפלסטינים באזור הם גם נחשפים לאלימות קשה מצד המתנחלים تطلقوا النيران كان هوني على البيت هذا والبيت جارنا حدا خلعوا علينا الابواب الدور حسبت انه المستوطنين يجوا ياخذوا البيوت هاي بس احنا ما بنستغنيش عن البيوت ما ضلينا في هاي البيوت عندنا المستوطنين يوميا اذا ما بالليل اذا ما هو بالنهار بالليل لازم يخبطوا على هذا الباب تكون نايم عز منامك ما بتلد انه خبط خبطتين قويه الباب ما بتلد انه حجر جايك على السطوح ما بتلد لما تنزل الشارع انهم يصيروا يشتموا ويغلطوا عليك בשנת 2004, כחלק ממאבקם של התושבים למען פתיחת הרחוב, הם עתרו לבג"ץ. בתשובה שהמדינה נתנה לבג"ץ לגבי איסורי התנועה, היא אמרה שאיסורי התנועה לא יכללו איסור תנועה ברגל. כלומר, זה היה תצהיר התשובה של המדינה לבג"ץ. ראינו שבעצם הדבר הזה לא מקוים בשטח, ופנינו על זה שוב לפרקליט הצבאי הראשי, שבתחינה ענה לנו שמדובר בשגגה. ושבעצם צריך לאפשר לפלסטינים תנועה רגלית. הדבר הזה התאפשר במשך בערך שבוע. התאפשר לפלסטינים ללכת כמה פעמים ברחוב, זה היה בליווי צבאי כבד. ואז לאחר מכן הצבא שינה את עמדתו והחליט לאסור שוב לחלוטין על תנועה פלסטינית גם רגלית. בהיעדר סעד משפטי או תהליך מדיני באופק, יצאו הפלסטינים גם השנה להפגנת המחאה. ודרשו לפתוח את הרחוב לתנועת פלסטינים.
מדינת ישראל הפכה את העיר העתיקה בחברון לכלוב בעבור פלסטינים רבים, ושכחה שאפילו בנפשה של ציפור כלואה יש כמיהה לחופש. המעוניינים להיחשף מקרוב למציאות בחברון מוזמנים להשתתף בסיורים המאורגנים על ידי ארגוני זכויות האדם. הסיור הקרוב יתקיים ביום שישי, 8 במרץ, על ידי שוברים שתיקה.